שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין פלפל צ'ומה. המצרכים הם רבע כוס שמן, 2 כפות גדושות פפריקה, חצי כפית כמון, חצי כפית קימל טחון, מלח לפי הטעם, מיץ מלימון 1 סחוט, 20 שיני שום ו20 פלפלים צ'ילי אדומים. אופן ההכנה: את הפלפלים צ'ילי האדומים אני חוצה לשניים, מוציאה את הגרעינים ושמה בקערה עם מים למשך 3 שעות או למשך כל הלילה. מעבירה למסננת ושוטפת היטב. אני טוחנת את השום במעבד מזון ומעבירה לקערה. אני שמה במעבד מזון את הפלפלים צ'ילי האדומים וטוחנת. אני הכנתי בפעמיים, כך שחילקתי את המצרכים לשניים. אני מוסיפה את המלח, את השמן, את הפפריקה, את המיץ לימון, את השום, את הכמון, את הקימל, וטוחנת לתערובת אחידה. הפלפל צ'ומה הוא חריף טריפולטאי שמתאים להרבה מאכלים, כמו למשל לדגים מרוקאים, לחריימה, לשקשוקה, לעוף עם זיתים, בשרים ולכל מיני תבשילים. תבלין מאוד מאוד טעים וחריף. לאחר שהפלפל צ'ומה מוכן, אפשר להעביר לצנצנת ולשים מעל שמן. אפשר לשמור במקרר כמה חודשים. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.